מתדור. It's a couple dance. קודזוגות שלי. מבצע דקלון. אנחנו באחיזה רגילה על קו המעגל. בין בשמאל, בד בימי. 1, 2, 3. סיבוב במקום. פנים אל פנים תימניות. אל הבנות, אל הבנים. מתיחה לאחור והחלפת מקום. אותו דבר כאשר הבן במעגל החיצוני, בן בשמאל, בת בימין סיבוב שלם ימינה, תימניות, אל הבנות, אל הבנים, מתיחה והחלף מקום. 4 קטעים, זה הקטע הראשון, אנחנו ממשיכים לקטע השני. צ'צ'ה, סיכול וכפיפה, סיבוב לצד שני, וצ'צ'ה, סיכול חילוף, מתיחה, אחרי הבנות משקל, משקל, ולהשלים את הסיבוב בנים החוצה. אנחנו ממשיכים באותו רעיון, כאשר הבן עכשיו במעגל החיצוני. צ'צ'ה. צ'צ'ה וכפיפה, סיבוב. וצ'צ'ה וסיכול, חילוף, והחלפת יד ומתיחה, ומשקל, משקל, והבן חוזר למעגל הפנימי. קטע שלישי, בן בשמאל בד בימין פסדובלה. פתח, סקל, סקל, צעד צעד, לאחור, החלף יד בנים ימין, ולהחזיר את הבת למעגל החיצוני. שוב, בן בשמאל בד בימין, פתח סיכול מצד לצד, דרוך דרוך, רק יד ימין של הבת אחורה, מחליף מקום, פסדוב לתחת יד ימין של הבן. זה הקטע השלישי. הקטע האחרון והרביעי, 1, 2, 3, לאחור ולפנים, טוויסט, טוויסט, לאחור ולפנים, 1, 2, 3, לאחור ולפנים, הופ, 2 ולאחור לפנים, כל הריקוד מתחיל מההתחלה. 4 קטעים, מתדור, בבקשה. יין חמוץ ומקטרת נמסרות אגדות דור ודור איך מול שור מזהירה הסוערת שושנים עזרה כמעט אדום אז נדמה כי צמחו לו לפתע כנפיים אל שמי אנדלוסיה יאור אז סיביליה קרה לו על הארץ הפיים סיניור זה חלב לראשות מתדור אל שמי אנדלוסיה יאוב מתדור סיניור זה חלב לראשות על כוס יין חמוץ ומקטרת עוד נושרת עם הסוערה כי פתאום בזירה הסוערת מתדור מסביל יקרה את סניור כמו תמיד זה בגלל סניוריטה שצעדה לרגע אינו וכמו אז גם עכשיו בזירה שהביטה תראה באפר את המור מתדור אל שמי אנדלוסיה יאוף מתדור סיניור זה